פתחנו זמן חדש בכולל, ותמיד כשפותרים זמן חדש, אני אומר, צריך לפתוח בתפילו, שהקדוש ברוך יעזור, שכל אחד ואחד מהאברכים החשובים שלומדים אצלנו, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שנוכל כולנו להתעלות. ויש מקומות כשילד גדל, בתקופה שילדים גדלים, כל כמה חודשים מעמידים אותו ליד הדלת, ליד הקיר, עושים סימן, 3 חודשים אחר כך רואים כמה הוא גדל. אני חושב שבכולל, לא יודע איך מודדים את זה, אבל צריך לעשות כזה סימן ביום הראשון של הכולל, וביום האחרון של הזמן, עוד פעם להעמיד אותו ליד הקיר ולסמן כמה גדלנו. אדם צריך לגדול כל ימי חייו. אורח חיים למעלו למסקה למען סור מרדס מטו, ידוע מה שכותב הגון בביה שלו, שבחיים או שאתה עולה או שאתה יורד, כמו אדם צריך להגיע לראש של גבעה. אתה לא יכול לטייל כאשר מדובר בעליית לילה, אתה צריך לרוץ ולתפוס שוונג, אבל אם אתה נעמד באמצע עליית לולה ומתחיל לגרד את הראש, אז בהכרח שתיפול מטה. אמר הגאון, אורך חיים למעלה למסקה, למען סור מרדס מטה, או שאתה עולה או שאתה יורד. אז יש דברים שקל למדוד, כשילד גדל כמה סנטימטרים הוא גדל, אבל יש דברים שקצת יותר קשה למדוד, ויש דברים שרק הקדוש ברוך הוא ובעל הדובר. הוא יודע למדוד, האם אנחנו עולים או יורדים. אז איך שאני מכיר את הברכים שלנו, תמיד נמצאים בעלייה. אז אנחנו פותחים את הזמן שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו שלווה ונחס ושמחה, שנוכל לשבת וללמוד בלי עוגמס נפש ובלי טרדו. וכל מי שמכיר אותי יודע כמה שאני מוטרד בחודשים האחרונים, וקשה להשיח את הדעת מה המצב שאנחנו נמצאים בארצנו הקדושה בכל העולם כולו. כל העולם כולו זה נהיה לגיטימי לשנוא יהודים, לרדוף יהודים, וזה השם ירחם מה שקורה בכל העולם כולו, ובפרט כאן במלחמה הזאת. ועדיין אני אומר, כל בן תורה צריך להרגיש אחריות ללמוד ביתר שאת ולהתפלל יותר ולהתפלל יותר טוב ולעשות חסודים כדי לעורר רחמי שמיים. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן שמחו ונחס ונשאתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, וכל אחד ואחד בחייו האישיים שיוכל לרוות נחס ושמחו בבני המשפחה, בבר יש גופה ונאור המעליה, כדי שנוכל להגדל תוירו ולהדירו. אז בדף סמך טס מסופר בגמור על רב חומה, אבל מויגר זוזה בפשיטה, הוא היה מזכיר מאות, פטנט מדהים, שכנראה אף אחד מגדוי לזמנו לא הלאה על דתו שאפשר להזכיר כספים, והוא גבה רווחים. כאשר התחלנו ללמוד הלכות רבי, ציטטתי מתשובת הרשב"א המיוחסות לרמב"ן, שהרשב"א אומר, אילולי התורה אסרה את הריביס, אז ריביס היה כמוהו סחירס. יש סחירס בתם, סחירס קיילם, סחירס מימה, סחירס פויאלים. הצד השווה שבכולם, שאדם לא יכול לצפות להנות מדבר של זולתו, בלי לשלם תמורה. לא מן העבודה, מעבודת כפיים של הזולת, לא מהבית שלו, זה סחירס פויאלים וסחירס בתם וסחירס מימה. באותה מידה, אומר הרשב"א, אילולי שתורה אסרה את הריביס, אז ריביס זה סחירס מויס. מה פתאום תחשוב שפלוני ייתן לך כסף, אתה לא צריך לשלם, כאשר אתה משתמש בכסף של פלוני. ומה בין כסף לבית, לבהמה, לכלי או לעבוד את הפועל? אבל התורה אסרה את הריביס. אז אני אף פעם לא אוהב לחזור על דברים שדיברנו, בפרט לאברכים שזוכרים כל מילה שלומדים. אז בשעתו בכל זאת הסברנו שזה לא הלכות ולא טעם, גזירס הכוסף כמו מחולס אסורס וכמו שטנס. יש היגיון לחלק בין מויס ובין דברים אחרים. אבל מכל מקום, רב חומה המציא, יש מצב שאדם באמת מזכיר מאות, ונחלקו רש"י ותוסס, מחלוקת מאוד יסודית. רב חומה היה סבור, מה ישנו ממורה? כשם שאדם יכול להזכיר כלים, הוא יכול להזכיר מאות. אבל זה טעות. שתי חילוקים יש.
בין כלם למויס, הדרה בייני וידיע פחתי, מה שאין כממויס, לא הדרה בדייני ולא ידיע פחתי. אז אנחנו נעסוק פחות בהבחנה שגמור מבחינה בין כלם למויס, שלכל הוא ברור, אבל עתידים אנחנו יותר לפלפל באמת בסברות של הדרה בייני וידיע פחתי, אבל קודם כל נחלו קדש ותויסס, מה יהב המנשר רב חומה? במה הוא טעה, והאם בכל זאת יש נפקא מינה להלוכה במה שמחדש רב חומה? רש"י כותב, רב חומה הווה מויגר זוזה בפשיטה, ואמר בלושון סחירוס. הראשון מבינו מתוך דברי רש"י, תלוי במילים, מה אתה אומר? אם אתה אומר אני מלווה לך כסף זה סרוויס, אם אתה אומר אני מזכיר לך כסף, אז אין סרוויס, כי זה סחירוס וזה הלוואה. תמי הרן, בחידוש הרן, אותו בליש נטליה מלצה, זה תלוי איזה מילים הוא בוחר, מה ההיגיון שאותו מהות, רק מילים אחרות, לא מתיישב על לב, ולכן הרן סבור כמו התויסבס. האם יש בהלכס רבס באמת נפקמנה במילים, אם אדם מדבר על הלבוה, או על שאלה, או על זכירס? יש סוגיה נוספת שאנחנו מוצאים, כאין זה. הראש, סימן א' בפרק שלנו. הגמור ממעטת, כלל וכלל ופרט. אין איסריביס בשטורס אבודם וקרקוויס. מביא הראש שאבודם מיותר. כי באבודם, בלאו הכי אין איסריביס. כי באבודם זה שיילה. בקרקע אפשר שאדם מלווה פרדס, הלויבה. אוכל את הפרי, והוא צריך לשלם יותר משווי הפרי שהוא אכל. וזה ריבס, אילולי המיעוט של למותי קרקע. אבל בעבודים הוא קיבל עבד, הוא מחזיר עבד פלוס או שני עבדים, זה לא הלוואה. הדרה בייני, הלא הגמור אומרת הדרה בייני, וזה לא הלוואה. אומר רבי יוסף, יש בעבוד למצב של הלוואה. נתתי לך עבד אחד, ואתה אמור להחזיר לי שני עבדים, לא אותו עבד, שני עבדים אחרים. אז זה הלוואה. ולכן כמסמרן שבאין רביס בלוואה. תמי התז, וכל הפלפול הזה זה בסימן קוף סמך א', לא בסימן שלנו, כותב התז, אם הוא נותן לו עבד, על מנת שיחזיר לו שני עבדים אחרים, אז זה מחר. אז זה גם לא הלוואה. אומר לך וסדס, לא, זה יכול להיות מחר, אבל יכול להיות הלוואה. נפקא מינה בין מחר להלוואה, במחר הוא יכול לשלם בשווי כסף. אבל בהלוואה הוא צריך לתת רק מויס. ואני לא זוכר אם דיברנו מהסוגיה הזו, אבל בהלוואה אתה לא יכול לשלם בשווי כסף, במחר אפשר לשלם גם בשווי כסף ולא בהלוואה, ובהלוואה אתה צריך לשלם מה שיתנו. ואם ההלוואה הייתה שתחזיר לי שני עבדים, אתה צריך להחזיר דווקא שני עבדים ולא שום דבר אחר. ולכן כן תלוי מה הוא אומר. אם הוא אומר מחר, זה מחר. אם הוא אומר הלוואה, זה הלוואה. הרי לן שלפעמים מילים יכולים לשנות בדין הרבס. אבל שם המילים משנים את המהות. כי מחר יש לו דין אחד והלוואה יש לו דין אחר. אבל בדרב חומה, בצדק תמאים הראשון אמר רש"י, אם אין נפקא מינה בדינים, הנפקא מינה היחיד לא יכול להיות אם יש איסריביס או אין איסריביס. אם יש או אין איסריביס זה תלוי במהות, אם זה הלוואה או לא הלוואה, ואם באופן מהותי זה הלוואה, והמילים לא משנים את הסטטוס, את המעמד של עצם נתינת המויס והשימוש במויס, לא מסתבר שמילים ישנו את הדין. ולכן, חידוש ערן סבור כמו התויסבס. והתויסבס אומרים שההבמנה של רב חומה, רב חומה היה סבור שיש מצב של סחירס מויס, כאשר המזכיר מקבל על עצמו אחראיס אונסן. בניגוד להלוואה, וזה העיקרון שמלווה לא הוצאו ניתנו, כאשר אדם נותן הלוואה לחברו, ברגע שהלווה מקבל את הכסף, הוא קונה את הכסף קניין גמור. והוא חייב באונסן. רב חומה,
קיבל על עצמו אחלה איסונצה, ולכן סבור היה שזה גדר של סחירוס, ולא גדר של הלוואה, ואין בו איסר ריבס. ובדברי הראשונים אנחנו מוצאים כמה סגנונות בביו שיטה ספחומה, שאין הלוכה כמו איסוי. כותב הרן, שרב חומה קיבל על עצמו אחרי איס אונצן, כל עוד הלויבה לא יוציא את הכסף. ולכן הוא היה סבור שזה דין של סחירוס. חבסדס, קופה איבוב, סייב קוטן בייז אומר, כמה לא מתיישב על הלב, שכל מה שרב חומה מקבל על עצמו, זה רק אחרייס כל זמן שהלויבה לא מוציא את הכסף, ותמורת האחריות הזו הלויבה מוכן לשלם ריבס. הלא ברור שהסיבה שהוא משלם את הריבס זה בגלל שהוא מרוויח, ומחרייס אונצן הוא רק בפרק זמן קצר של כל עוד לא יוציא את הכסף. הלא זה ריבס קצוצה, זה אגר נטר, כי הכסף שאני משלם זה לא בשביל אחרייס כל זמן שהכסף נמצא בקרקע, או אלא ברור שאני משלם על התקופה שאני עושה ביזנס בכסף, ואז זה כבר הלוואה גמורה, אז כבר אין אחרייס אונצן. ולכן אני חושב, כדי להימלט מן התמיע של החבסדס, מצינו בראשונים הרחבה. אז הריטבו בשם הראו, בשם אחי הראו רב פנחס, עד מפי עד מפי עד, הוא אומר שאם הלויבי ישתמש בכסף להתעטר בו, להתגדל בו, אבל לא יוציא את הכסף בו היצור, אז זה בכלל איסונצן. כן דברי הרן, אבל בהרחבה מסוימת, שהחרייס שרב חומה מקבל על עצמו, זה לא רק אחרייס כל זמן שלא עושים שימוש בכסף, אלא אחרייס גם אם הלוי וכן עושה שימוש בכסף, אבל הוא לא מוציא את הכסף בהוצאה. ברגע שהוא מוציא את הכסף, מלבל היצור ניתנו. ולכן גם הראו וגם רפינחס וגם הריטבו מודים, שכשמוציאים את הכסף, מלבל היצור ניתנו, וזה חוזר לכל דיני הלוואה, ואחרייס הסויחה. אבל המסקה מקבל על עצמו אחרייס, כל זמן שעושים שימוש בכסף, כך כמדומני מביא הריטבו בשם הראו. תומס אדשן שין בייז, בתשובה ידועה של תומס אדשן, שעוד נעסוק בה רבות בדין של היתר עסקה, תומס אדשן מפרשת שיטתו איסוס, שהמסקיור, רב חומה, קיבל על עצמו אחרייס גם על החפיצים או על הסחורה שעתידים לקנות עם הכסף שלו, וזה הרחבה נוספת. והריטבו בשם הטויסוס, שהמסקי מקבל על עצמו אחרייס אם יועבדו נכסי הלויבה. והריבש בסימן שין היי מרחיב, רק אם יועבדו כל נכסי הלויבה. אז מצד אחד, מגמת הראשונים לומר שרב חומן לא מקבל על עצמו כל האחרייס, זה לא הגיוני. בכל זאת הוא מלווה כסף והוא רוצה להבטיח רווחים ולא מקבל על עצמו את כל האחרייס, אבל ממינימום אחרייס, שזה שיטת הרן, רק כל עוד לא נגעו בכסף, עד להרחבה ולשיטת הריבש, הריטבו בשם הטויסוויס, והריבש בסמן שין היי, הוא מקבל על עצמו אחרייס, אם הכסף הזה ילך לאיבוד, רק הכסף הזה, זה בחרייס הסויכר. אבל המסויכר לא יהיה לו מאיפה לשלם, וכל נכסיו ירדו לאיבוד, אז חרייס המאסקיה. אז זה כמה וכמה שיטות בביאו שיטת הטויסוויס, של רב חומה קיבל על עצמו אחרייס אונסן, ולכן סבור היה שזה לא הלוואה, אלא מוגדר כסחירוס. כאשר הגמור דוחת שתסף חומה, האם מדובר בריבס קצוצו או באבק ריבס? האם בכל זאת יש משקל בעובדה
שרב חומר קיבל על עצמו אחראיס אוינסן. אז החבסדס כותב פשיטה שזה ריבס קצוצו, משום שבכל זאת זה הלבואה, אף על פי שרב חומר קיבל על עצמו במידה רבה אחראיס אוינסן, אבל בדברי הרמב״ם מבוא להדיה בפרקי הלכות זיין, שזה אבק ריבס ולא ריבס דיורייסה. אז ראשית עשה רמב״ם, בכל זאת יש משקל בעובדה שרב חומר קיבל על עצמו אחראיס, והמחלוקת בין רב חומר ובין יתר האמוראים ובין סתומה דגמורה איננה מן הקוצה אל הקוצה. רב חומר סבור היה שאין בזה ריבס כלל, ורמייסה, כפי שכותב הרמב״ם, זה אבק ריבס ולא ריבס דיורייסה. תרומס הדשן, סמן שין בייס, אומר, אם רב חומה היה מקבל על עצמו כל אחראיס, גם גנבה ועבדה ולא רק אוינסן, אז זה מוטל לך תחילה. נחלקו גדול לאחרונים. ההתר של תרומס הדשן, שהרמו מביא בקוף עמבוב סעיף א', בסעיף הראשון בסימן שלנו, האם הוא צריך לקבל על עצמו גם אחראיס של יוקר וזילה? או רק אחראיס אם הכסף ירד לטמיון? בין באוינסן, בין בגניבה ועבדה. שולחן אורך הרב, הלכס הלבואה וריבס, סעיף למד ווב, חוכמס אודם, קוף ממבייז, חבס דאס, פעמיים. הם סבורים שרב חומר קיבל עצמו גם אחראיס יוקר וזילה, ורק אז זה סחילוס ולא הלבואה. הביס יוסף השמיט את הדין הזה של תרומס הדשן, אף על פי שהוא מביא אותו בביס יוסף. הביס יוסף סבור שגם תרומס הדשן מתיר רק בדיעבד, רק בשעה שדחק, אבל לא לכתחילה. הרמו כן מביא את הדין הזה, אמנם הוא כותב יש אומרים, אבל כלל גדול, גם בשכנוך וגם ברמו, ודיברנו הרבה פעמים על הכלל הזה, לא תמיד כאשר השכנוך והרמו מביאים יש אומרים, כאן הלשון של הרמו יש מתירים, לא תמיד זה משום שיש חולקים עליהם, אלא משום שמדובר בחידוש שלא מצינו אלא בדברי אחד מן השוינים. הרמו כן מביא את תרומס הדשן, ובדעה כמו שהוא כותב, אינני יודע איפה ביס יוסף ראה שהיתר הזה הוא רק בדיעבד ולא כתחילה. הרמו כותב בתשובה של תרומס הדשן משהו שאף לכתחילה. אף על פי שלהדיה תרומס הדשן מסתייג עד למאוד מן היתר הזה, מסביר השח, סיף קוטן בייז, שתרומס הדשן מסתייג מחלק אחר של התשובה שלו, ולא מן החלק של אחראיס גניבה ועבדה. אם המסקר מקבל עצמו אחראיס גניבה ועבדה זה לא ריבס, כי זה סחילוס ולא הלבואה כלל. ההסתייגות של תומס הדשן, כפי שאמרתי, התשובה הזאת בתומס הדשן עוסקת בהטריסקה, והוא מסתייג מן הסעיף בהטריסקה, שאלוי ולא יהיה נאמן לומר, הפסדתי שהכסף ירד לטמיון, אלא הם יעידו השליח ציבור והגבאי, מזה מסתייג את תומס הדשן, אבל לא מעצם הסברה שיש סחילס מויס. ואם המסקר מקבל על עצמו גם אחראיס גניבה ועבדה, בחיי גוונה אין איסור. אז השכנוך לא מביא את ההתר של תומס הדשן, הרמו כן מביא אותו, אבל יש מן האחרונים שמתקשים. קופיים ובסיף א', הרמו כותב, יש מתירן, והכוונה שלו, תרומס הדשן. ובסימן קוף עין זיין, הרמו כותב שהיתר הזה איננו תקף, אלא בריבס דרבונון, ולא בריבס דיורייסה, ובסימן שלנו הוא סתם. יש אומרים, קוף עין זיין, סיבוב, דאם מקבל עולב כל אחראיס מותר בכל ריבס דרבונן. נויסן בעסקה, שער ריבס דרבונן, מקח וממכר, אבל בריבסוס זה לא מהני, אם אמר ומקבל עולב כל אחראיס. אז לכל הרמו סותר את דבריו, כותב חבסדס חידוש גדול,
זה תלוי בהתניה שבין המסקי והסויכר, בין המלווה והלויבה. מי בעלים על הסחוירה שהוא עתיד לקנות במאות? אם הסחוירה בבעלות המסקי, והסויכר מתעסק בפרקמטיה, בסחוירה של המסקי, אז זה מותר אפילו בחשש של רבי דאורייתא. אבל אם הסחורה שייך לסויכר, וחפזס כותב, המבחן הוא קידש בוי אסו אישו. מי יכול לקדש אישה בסחוירו שהסויכר קונה בכספי המסקיו? אם הסויכר יכול לקדש אישו, על איזה שלו, היתר דחוק ורק ברמזדר הבונון. אם הסחורה שייכת למסקיו, אז הסויכר נתפס כשליח של המסקיו. הכסף באחריות מלאה של המסקיו, בין גניבה ועבדה, בין אוינסין, אפילו יוקרו וזילה לפי רוב האחרונים, והסחורה שייכת למסקיה, אז זה יותר גורף, אפילו בחשש רמז דאורייתא. עיקר חוסר מן הסיפא, משום שאנחנו בשתי המקורות, רק מצטט את ה, את ה, את התומס הדשן, ולפי החפז דאס, עיקר חוסר מן הסיפא. יותר היה נראה לי, שרמו בסימן קופיים ואוב, מציין לכמן קופיים זין. וזה דרכו בכל מקום, כשהוא מצטט ממקום למקום, ילמד הסוסו מן המפורש. בפרט קופיים זין הוא מציין, קופיים ואוב הוא מציין לקופיים זין, ולכן עיקר כדיבר הרמו בסימן קופיים זין סיף ואוב. עוד מקשים האחרונים, מסעיף אחר בשולחן אורך, וזה קוף עין גמל סיף יוד חס. והסעיף הזה מקורו בתרומס הדשן. להלוויז דין הזוהב השוב עשרים דינרים. על אחראי הספינו ההולכת מעבר לים ושייתן לו בשוב החוב דל הדינרים אסור. הוא אמור להחזיר יותר ממה שהוא קיבל. ואחראי הספינו על המלווה, ויף על פי כן, עושו. מדובר כאן באחראי כללית, לאו דווקא אחראי אונסין. שחנוך מביא, שוב הסריבש, שזה אסור. לכל זה סותר את תרומס הדשן. אז המחבר באמת שם לא כותב תרומס הדשן. אבל למה הרמו לא מסתייג מן הדין הזה בסמקוף ה-NG מלשיטוסוי, כאשר הוא פוסק כמו תרומס הדשן. אז יש מן האחרונים, אני חושב חבס דאס ואחרים, שמדייקים מלושן הריבש, שהמלווה קיבל על עצמו אחראיס רק כל עוד ספינה בלב ים, משום שזה הקטע שבימי קדם היה מאוד מסוכן. ספינה המטורפת בים, ולכן אחראיס שמוטלת על המסקיו, זה רק כל עוד הספינה בלב ים. אבל ברגע שזה מגיע ליבושו, אז אחראיס עוברת לסויכר, ולכן זה אסור. משום שההיתר של תרומס הדשן זה רק אשר כל האחריות רובצת על המסקיו, לאורך כל הדרך, כל עוד הכסף בשוט הסויכר, והוא עושה בהם שימוש. אבל הדר כמו שלהדיה כותב, שהריבוש חולק על תרומס הדשן, ולשיטו סוי הוא היה צריך לסייג בסמקוף עין גמל, או לפחות לציין למה שהוא כתב בסמקוף עין ווב, בסמן קוף עין זין, צורך עיון. אז השיעור היום הוא, אני יודע שרק עכשיו התחילו ללמוד את הסוגיה, ואני בטוח שימצאו הרבה להוסיף, וכדרך כשאותו לזה, בואי נבזה סוי סו, אני רק נותן סקירה כללית על הדין הזה של רב חומה. מה הסברה של תרומס הדשן? ומה הייתה הסברה של רב חומה? שאם אחריות מוטלת על המסקיו, אין איסור ריבס. ולפי תרומס הדשן, והרמו שפוסק כבוסי, רב חומה צדק, הטעות של רב חומה רק היה במידת האחראיס שהמסקיו לוקח על עצמו. וראינו בדברי הראשונים, שגם אחראיס אונסין של רב חומה לקח על עצמו הייתה מוגבלת, הוא לא קיבל על עצמו כלל אחראיס גניבה ועבדה, אבל אם כל אחראיס רובצת על המסקיו, ראשית הסתומס הדשן,
והרמה אין בזה איסור אבס. לפי פשוטם של דברים, אז זה מוגדר כסחירוס, ולא כהלוואה. אף על פי שבגמורה כתוב, שמה שמבדיל בין סחירס להלוואה, זה הדרה ביינה וידיע פחסי, ולאו דווקא אחרייס. הלבוש כותב פשוטם של דברים. אם כל אחרייס רובצת על המסקיל, אז זה לא הלוואה. זה הגדר של סחירוס. אף על פי שלחורה בדברי הגמרא מבואר, שהגדר של סחירוס לא תלוי על מי מוטלת האחריות, אלא הדרה ביינה וידיע פחסי. גידולי תרומה, שם מבוב, חלק ד', כך בחידוש המהר"ל צונץ, הם אומרים, זה לא אגר נטר. כי הכסף שהלוי ומוכן להוסיף, זה בגלל שמל ולא פקח על עצמו אחריות. והוא משלם תמורת אחריות ולא אגר נטר, לא תמורת ההלוואה, אלא הוא מפצה את המסקיר על שהמסקיר שלא כדרך הלוואה לקח על קרייס, ולכן זה לא מוגדר כאגר נטר. כך כנראה הבין החבסדס כאשר הוא תמיע אחריות המועטת שהמסקי מקבל על עצמו, רק כל אויד הסויך לא עושה שימוש במויס, זה לא מזכיר את תשלום הריבית, ולכן זה כן אגר נטר. שולחנו הרב, סגנון שלו בסעיף מם הוא שאם המסקי מקבל על עצמו אחרייס, אז הסויך הוא שליח של המסקי. והריבית שהוא משלם זה תמורת הרווחים, אבל הוא שליח של המסקי והוא בכלל לא נתפס כלויבה. זה גם חידוש, משום שהוא רשאי לשתות שחר בכסף שהוא קיבל, ולכן לא מסתבר שהוא כמו השליח של המסקי. אינני זוכר אם מאז שהתחלנו ללמוד ריבס, עסקנו בסוגיה של חברות ציבוריות, ושיטתי מה המעמד של חברה ציבורית. אני לא זוכר, משום שהתנצלתי הרבה פעמים, שבשלב הזה של החיים שלי, אני כבר לא זוכר מה אני אומר, איפה ומתי. אני זוכר מה אני אומר. לא כל כך טוב, אבל בדרך כלל אני זוכר מה חידשתי ומה אמרתי. אבל הרבה פעמים אני לא זוכר. מזל שיש לי חתן שכל הזמן מזכיר לי. כמעט כמו רב יוסף ותלמידיו הגדולים, כמעט, מקווה שלא. אז בסוגיה של חברות ציבוריות, ואין ספק שזו סוגיה כל כך רלוונטית שבאיזשהו שלב נעסוק בו, אז יש אחרונים כאשר הם מפלפלים בסוגיה של חברות ציבוריות, או אפילו חברות פרטיות שהן בעם, בעירבון מוגבל. ורב מוישה והרבה אחרים מגדולי הזמן אמרו שמכיוון שיש רק שיבד החוסם ואין שיבד הגוף, אין דין הלוואה ואין דין מלווה ולוי כשאין שיעבוד הגוף. ולכן אין איסור ריבס על חברות שהן בעירבון מוגבל. האם זה קשור לענייננו? אם הלויבה איננו נושא בשום אחריות, והמלווה לוקח על עצמו לא רק אחראי סוינצן, אלא גם אחראי סגניבה ועבדה, האם נוכל לומר שזה שבנחוס מלא שיעבוד הגוף? ויהיה הסבר נוסף בדברי רב חומה? קודם כל אני חולק על כל עיקר דברי האחרונים, אבל גם אם נקבל את דבריהם לא קשור לנידון דידן. ברור שאלוהי וקיבל על עצמו שיעבד הגוף להחזיר את הכסף. אם הוא לא טוען שכסף ירד לטמיון, אז הוא חייב כמו כל לויבה לשלם את הכסף וגם לשלם את הריבית, ולכן ודאי שיש פה שיעבד הגוף, זה רק עניין של אחרייס, אם הכסף ירד לטמיון. ולכן, בבוא העת, כאשר נעסוק בסוגיה של חברות, אני אומר את דעתי בקשר לכל החידוש הנעל של האחרונים, אבל גם אם נקבל את הדברים, לא קשור לנידון דידן, כי ברור שהסויכר או הלויבה, איך שרק נגדיר אותו, קיבל על עצמו גם שיבד הגוף, והוא מחויב לשלם את החוב ולשלם את הריבית, אלא שבהתניה שבין הסויכר והמזכיר,
אחראיס לאובדן הכסף על המסקה ולא על הסוכר. אז אלה דברים, דברינו היום בקצרה בסוגיה של סחירס מויס. וכפי שאמרתי, אנחנו עתידים עוד לדבר על ההגדרות של חז"ל, ההגדרה הבסיסית, מה בין סחירס קלם לסחירס מויס, או סחירס בהמה, ובין סחירס מויס, או בתים, חדר ביני וידיע פחסי. והחלק היותר בעייתי בהגדרות האלה, זה ידיע פחסי, יותר מאשר חדר ביני, ואויד חזוין למויד. אז כפי שאמרתי בתחילת דבריי, אנחנו פתחנו זמן חדש. ותמיד אני אומר, בפתיחה של זמן חדש, אחרי תקופה של בין הזמנים, אף על פי שמזווית הראייה שלי בין הזמנים, זה זמן עצום של הרבות הסטיילה. אני רואה יותר בני תוירה בין הזמנים מאשר כל השנה כולה. אמרתי בבין הזמנים הזה, ברוך השם, 22 שיעורים, שיעורים של בין הזמנים, וראיתי אלפים רבים. אז מזווית הראייה המצומצמת שלי, אילו לא הייתי יודע אלא מה שאני רואה, הייתי חושב שחודש ניסן הוא החודש העצום ביותר של כל השנה כולה. אני רואה יותר המילי תוירה בבין הזמנים אשר אני רואה בכל השנה כולה. אבל בכל זאת, בין הזמנים זה בין הזמנים, ואני תמיד אומר, אילו זכינו לעיניים רואות ויכולנו להסתכל באוילמס, היינו רואים שמחה בכל העולמות כולם, בכל האוילמס ועליינם. מעשי עד לאצילוס, שמחה גדולה, והקדוש ברוך אומר, חזו בוני חביבי, כאשר רבבות רבבות בני תוירה, ילדים של חיידר, שיריקטנה בוכם, אברכים בוהם ביום הם כולם, כולם עושים את דרכם לבות הכנסיס, לבות המדרושויס, ונסעב וספסי לדבי מדרושה, וזו זכות גדולה, וזה מעורר רחמי שמיים. אז יהי רצון שהקדוש ברוך ירחם עלינו, ובזכות התוירה שנשמע ונזמס בסוירס טויביס, ישועס ונחומס, ושיהיה לכל אחד מבוי בייס מדרשנו, שיהיה עליה גדוי לו, ונזכה תמיד לעשות רצון אבינו שבשמיים, להגל תוירה ולהדירו ולקדש שם שמיים.